נשאלתי שאלה בפייסבוק לגבי המקרו קונטרול, ואני אחסה את כל הנושא הזה של המקרואים בשיעור ייעודי בתוך הקורס מסיב שאני כרגע עורך, אבל כדי לענות על השאלה, מה עם ה-key tracking וה-trigger random? אז שני הדברים האלה, ולמעשה גם שתי האפשרויות האחרות, משמשות כדי לעצב, לשנות את הפרמטרים השונים. עכשיו, למשל, ה-key tracking הוא דבר מאוד פשוט להבנה. מה שהוא עושה, הוא בעצם משפיע על אותו פרמטר בהתאם למיקום במקלדת. אם אני מנגן תווים נמוכים, אז אני אקבל ערכים נמוכים. אם אני אנגן תווים גבוהים, אני אקבל ערכים גבוהים. איך זה מתבטא בצורה מעשית? בואו נראה כבר דוגמה. אני אקח new sound, זה נשמע ככה. עכשיו, בואו נכניס פילטר אל low pass 4, ואיזשהו cut off באמצע, לא צריך את הרזוננס, נקשיב. אוקיי. עכשיו, מה יקרה אם אני אקח LFO ונזרוק אותו כאן על הקאט-אוף ונכניס אותו לפעולה? ואני יזיז את ה-X-Fade שלי למעלה כי אני רוצה סינוס. יפה. עכשיו, הקצב הוא הקצב ברירת המחדל, מה שכרגע נמצא פה, ואני יכול לסנכרן עם ה-BPM שלי. אבל בואו נעזוב רגע את הסינכרון הזה. עכשיו, יש לי פה את התיבת פרמטר הזאת, התיבת מודולציה. אני יכול לקחת את ה-key tracking, לזרוק לכאן, קליק, ונכניס אותו לפעולה. מה יקרה עכשיו? ככל שאני נגן תווים יותר גבוהים, הקצב של ה-LFO הזה יהיה יותר מהיר. נראה את זה. זה הרעיון. עכשיו, אני יכול לקחת את ה-key tracking ולזרוק אותו לעוד מקומות. למשל, אני יכול לקחת אותו על ה... בואו ניקח אותו על ה-wave table position. אני אזרוק אותו לכאן, נשים את ה-wave table position במקום כזה. וגם עכשיו, ככל שאני אנגן תווים יותר גבוהים, למעשה כאילו סובבתי את הכפתור הזה ימינה. רק נוריד את המודולציה הזאת. זה הרעיון. זה היה ה-key tracking, ואפשר להשתמש בו בכל מיני צורות ובכל מיני אופנים. סתם עוד, אולי עוד משהו קטן. אני יכול לקחת אותו ולזרוק למשל על ה-noise. אם אני אקח אותו על ה-noise ונכניס אותו לפעולה, ככל שאני נגן תווים יותר גבוהים, אנחנו נכניס את הרעש הלבן לפעולה. בנמוכים אני בכלל לא שומע, ובגבוהים אני שומע אותו בהתאם למידת המודולציה. זה הרעיון. הטריגר רנדום הזה הוא הרבה יותר... פשוט, אבל צריך לדעת להשתמש בו, כי הוא פשוט הולך להכניס לנו אקראיות. אם אני אקח אותו לפיץ' שלי, אני אזרוק אותו לכאן ונכניס אותו לפעולה מלאה. מה יקרה עכשיו? אני רק יוריד את הדבר הזה, ואנחנו נוריד את הנויז. אז אני עכשיו מנגן דו, אבל כל הקשה שלי תיתן לי צליל אחר. אז זה הרעיון, אני יכול לקחת את הטריגר רנדום הזה ולהכניס אותו לכל מיני מקומות. אני יכול לשים אותו למשל על ה-wave table position שלי. אני יכול להשתמש בו גם, למשל, על הרייט פה. בוא ניקח אותו על הרייט.
ואת הרייט, את ה, בכלל את ה-LFO אני אשים על הקאט-אוף. אז אפשר לשחק עם זה, אני כרגע לא רוצה לעשות שיעור שלם על העניין, אבל אני חושב שזה מובן. אז אם לא נכנסתם עדיין לקורס מסיב שאני מריץ כרגע, אז תבדקו בערוץ שלי ותרשמו לערוץ, זה מאוד עוזר לי, וגם תלחצו על הפעמון הקטן, ותעשו לייק אם אהבתם, אם לא אהבתם אז פשוט תעברו למשהו אחר. אז יאללה, תודה רבה.